שלום לכולם, ערב טוב, תודה רבה שבאתם. ניגע היום בכמה נקודות. ב-31 ליוני 1966, למניינם, אדם בשם צ'רלס וייטמן מגיע לאוניברסיטה בטקסס, עולה למגדל הגבוה ביותר עם נשק, רובי צלפים, רובים רגילים, ויוצא לטבח המונים. מצליח לרצוח 18 איש. תבינו שבן אדם הזה, תכף נלמד, היה מלך הארץ, בכלל האמריקאית, או בכלל, אדם שהיה במרינס כצלף. תבינו שהוא הצליח לפגוע באנשים במרחק של 450 מטר מהעמדה שלו למעלה. רוצח 18 איש, ביניהם אשתו ואימא שלו. כאילו, על הדרך, בהתחלה, עשה כאילו עבר דרכן, ויאללה, סיפתח. פוצע 33 איש, ואמריקה המומה. אמריקה המומה, מכיוון שמדובר פה על לא פסיכופת, לא על אדם שרוט, על אדם לכאורה נורמטיבי לחלוטין, עם תעודות הצטיינות מהצבא, אפילו בילדותו היה בצופים, הוא קיבל מדליה של הצטיינות בצופים, תג צלף, כאילו מה אתה צריך יותר מזה? מה רע בו? נסים להבין מה היה המניע שלו, מה קרה? אדם קם בבוקר ו... נסים לבדוק במחשב האישי שלו, מה שאין, אין, אין, אין כלום, שום דבר שאפשר למצוא, אבל מוצאים יומן שהבן אדם ניהל. וביומן הוא כותב ששלושה חודשים לפני כן הוא היה אצל פסיכותרפיסט ואומר לו, תקשיב, יש לי מחשבות נוראיות. יש לי מחשבות שאני רוצה לעלות על מגדל גבוה ולראות לכל עבר. תעזור לי. הפסיכותרפיסט מאבחן אותו שיש לו עוינות גבוהה, ויאמר לו, תחזור פעם באה. הוא כבר לא חוזר. והוא כותב ביומן שזה היה בזבוז זמן של שעתיים, ורק הוא מבקש שתי בקשות. בקשה אחת, הוא מבקש ניתוח לאחר המוות. הוא אומר, אני מתחנן בפניכם, תנתחו אותי אחרי המוות, ותנסו לגלות מה הסיבה של מחשבות הנוראיות האלה. ודבר שני, אני תורם את כל הכסף שאין לי, אומר, מה שיש לו, על מנת לעזור למחקר בפגועי נפש, להבין למה הם עושים דברים שהם עושים. מנתחים אותו לאחר המוות, ומגלים שבתוך הראש שלו... הייתה ציפור, סתם. לא, זה טיטוס, זה משהו מהגמרא, כאילו, זה סיפור על טיטוס. אבל מוצאים לו, הלך למשראל, שהיה לו גידול סרטני בהיפוטלמוס במוח, שלחץ לו שם על הנקודה הזאת, וזה מה שגרם לו לחשוב מחשבות כאלה ואחרות. עכשיו, תבינו איזה מפחיד זה. זה אדם נורמטיבי, שפתאום מסיבה כזו או אחרת, יש לו מחשבות, אני רוצה לעשות דברים נוראים, נוראים. עכשיו, כלומר, זה לאף אחד מאיתנו לא קורה, מן הסתם, אבל פתאום אתה יכול להרגיש שינויים בחשיבה שלך. יש מישהו שאתה ממש אוהב, אוהב אותו ממש, והוא יעשה איזה משהו, ואתה אומר בלב, שימות, אמן. כאילו, איך זה יכול להיות? לפני דקה, אני אוהב אותו, אני אוהב אותה. קורה משהו, פוף, משהו בראש לי מסתובב. בוא נה, אני מפשיט לו את האור, מפשיט לו. מה קרה לי? מה עובר לי בראש? מה המניעים של האדם? איזה שלבים של מודעות הוא עובר? כל זה ועוד, בהרצאה שלפנינו. אנחנו נחשוף. את מה הולך מאחורי הקלעים במוחו של האדם. אבל אנחנו לא מתיימרים באמת לדעת מה עובר במוחו של האדם, אבל כן האדם בעצם, על פי חז"ל, עובר מספר שלבים. בסדר? האנושות כולה עוברת מספר שלבים. אנחנו נמקד את זה גם לכל אחד מאיתנו, כי החיים זה שלבים. אנחנו מסיימים שלב אחד, עוברים שלב שני, שלישי, רביעי, כל הזמן הרבה שלבים. אני מדבר על שלושה שלבים עיקריים. או יותר ארבעה, אבל שלב אחד יהיה שלב האפס, שמבחינתי אף אחד מאיתנו לא נמצא שם, אבל כן האנושות הייתה שם. לצורך העניין, בשחר ההיסטוריה, האדם היה יצור משפחתי, עסק בהישרדות בעיקר, אתה יודע, בוא נתפוס את הצבי הזה, בוא נאכל את הכבש, בוא נברח מזה, מהיום הזה, בוא, איפה אשתי, איפה הילדים, כך היינו חיים מאוד פשוטים, מצומצמים, הבעיות העיקריות בחיים זה כאילו מה יהיה עם ההמלטה של הגמל, או של הכבש, כאילו זה בגדול מה שעבר לנו בראש. ואז בשלב א',
האדם בעצם עובר מהחברה המשפחתית, אפילו לא שבטית, אלא משפחתית, לעולם הגדול, בסדר? עכשיו שוב, כל אחד מאיתנו גם עובר את השלבים האלה, בתחילה אנחנו ילדים, יש לנו את ההורים, ואת האחים והאחיות, זה העולם שלנו. מקסימום הגן ילדים ומהגן הביתה, אבל בשלב מסוים אנחנו נחשפים לעולם הגדול. וכשאתה נחשף לעולם הגדול, משהו קורה לך. משהו קורה שאתה מרגיש טיפה אפס. העולם רץ. אתה יודע, יש חברה, ויש ממשלה, ויש צבא, ויש אוניברסיטה, ושבעה מיליארד איש סביבך, ומי אני בכלל? מה קורה איתי? אני מרגיש שאני מופעל, מחליטים בשבילי הכל, קבעו מה נכון, מה לא נכון, מה נחשב טוב, מה נחשב לא טוב. אותו דבר דת, בסדר? דתות מחליטות בשבילי מה נחשב מצווה, מה נחשב עבירה. לא משנה איזה דת אתה חי בה. זאת אומרת שאני חי על איזושהי תבנית מסוימת, אני פתאום מגלה את התבנית כאשר היא משפיעה עליי, ואני מרגיש מאוד מאוד בודד במערכת. אני מרגיש כביכול טוב, אני אעשה מה שצריך לעשות, אין לי בעיה. אני אעשה מה שצריך לעשות, אבל עם איזושהי הרגשה לפעמים של מרירות. מי אני? מה אני? מה? עכשיו, למה אני אומר את זה? מכיוון ש... תכף נראה שזה... לפעמים זה גורם לי להרגיש שגם אם אני אמות, מה שנקרא, אף אחד לא אכפת לו. בסדר, כמה יבכו. בסדר. אבל תכלס, כאילו, אני לא שיניתי פה כלום. זו הרגשה מאוד קשה, מאוד קשה. אני זוכר שמישהו סיפר לי בארצות הברית שזה קרה לו. בחור ש... בחור, אתה יודע... ישראלי, טס לחול, אני אביא אותה כמו גדול. לוס אנג'לס, אתה מבין, היא כבר אז והגלו אותי בהוליווד מייבי. אבק של כוכבים. ובשלב מסוים, אתה יודע, עבד פה, פיתרו אותו, אמר מובינג, וזה נפתח חברת מובינג. ושום דבר, חוץ מהם למוב אותו, לא, זה מבזה אותך. בארץ בחיים לא הייתי עובד בזה, בחיים לא הייתי עובד בזה. מה, אני צריך לסחוב פה דברים, מה קרה, למה, מה? וחיפש אמריקאית, לא, זה סיפור לא הכי... זה, והכל התפרק לו פתאום בפנים. הכל התפרק לו. הכל. גם העבודה, גם האמריקאית, גם הרכב האמריקאית. הכל התפוצץ. הוא יושב בתוך הדירה שלו לבד. אתה יודע מה? זו דירה שההורים רחוקים, אין לך חברים, אין לך משפחה, אתה לבד! ואז מה, בוא נעים, אני מת פה עכשיו. למי אכפת? עד שיגלו את זה. ואת אולי הם יאכלו אותי פעמיים. חבר, התקשר אליו, תקשיב, אתה חייב לבוא, אנחנו יש לנו בבית כילוך של חבל הזמן, עושים כזה get together של כל החבר'ה. מה, אני אלך, לא אלך, גם ככה אני הולך סתם, מה... הם כולם, לא יודע, הם מסודרים, רק אני פה, הכבשה השחורה. התלבט ללכת, לא ללכת, מה, טוב, אני אלך, מה יש להפסיד? הוא הגיע לשם, הוא מגיע לשם. איך שהוא מגיע לשם, הוא רואה הבית חשוך. נראה לו לא טוב, כאילו, מה, כאילו, כבר נחשיכו את האורות, כאילו. רגע, מה קרה? זה רק בנים גם, מה? לא נראה לי, משהו פה לא מסתדר לנו. אומר, יש לי קול פנימי, אל תיכנס, אל תיכנס, אל תיכנס! אבל כאילו... דווקא כאילו... רגע, שנייה, רק שנייה. הוא מחליט לצאת לראות מה קורה שם. הוא דפק בדלת? אף אחד לא פותח לו. כל החבר שלו. הנה, יעקב, יעקב! פתאום פתח את הדלת. שני אנשים, הרי אדם, עם אקדחים שלופים עליו, כאור מהמפחידים הגדולים של ה-MBA, אוקיי? ואז הוא בטוח שצוחקים עליו. שטויות, יופי, יופי, יעקב, מה אתה מביא פה את החברים שלך מהשטויות שלך? יאללה, יאללה, זוז, זוז. הוא היה בטוח, צוחקים עליי. כאילו, סתם, עושים לי קטע עכשיו, אתם מפחידים אותי פה. מה אתם, מה אתם באים לי, אבו עלי פה, כאילו? כאילו, מה, זוז, כמו השטויות שלך, הוא היה בטוח צוחקים איתו. ואמרו לו, תשכב לרצפה. הוא אומר, אה, לא שחרר, את שכיבו אתם, אתם משוגעים, אתה איפה יעקב פה, איפה יעקב? והם תפסו אותו. והראו לו מאיפה הדג נושם. פרקו לו את הצורה, הוא אומר, תוך כדי מכות, אני מבין, נראה לי שהם רציניים, כאילו. כנראה שזה אלמת. זרקו אותו לחדר צדדי, ורואה שם את החברים שלו קשורים. שוד מזוין, בוא נרוקנו לחבר שלו את הבית, אבל על הדרך החוצה, מה כל הקליימקס, מה שנקרא, על הדרך החוצה, הוא שומע את השני החבר'ה אלה מדברים. מה עם החצוף הזה? נהרוג אותו או לא? עכשיו, הוא מבין שמי זה החצוף הזה? לא היה עוד חצופים שנראה לי זה אני? הוא באותו רגע,
אמרתי, מה אני מבלבל את המוח, כאילו, אם אני אמות, לא אמות, כאילו, תראה מה אתה, מה אתה מדבר, תזהר מה שאתה אומר. מה אמרתי לאלוקים, תקשיב, אם אתה מציל אותי, סוגר אתך דיל עכשיו, מה שאתה רוצה. אחי, תפילין, שבא, מה שתגיד, מה שאתה רוצה. אמר, לא הקטע הזה, אמרתי שאני הולך להקדיש את החיים שלי למשהו משמעותי. משהו משמעותי. הוא אומר, אם אני מדבר איתך, אז אני חי, אני חי. ופעם ראשונה התחלתי להעריך את החיים באמת. עכשיו, אני אומר את זה לעצמי מכיוון שכל אחד מאיתנו עובר מה שעובר. כן, אין ספק, נכון. אנחנו מרגישים, אתה יודע, באמת מי אני. תבינו, יש בתורה חמישה חומשי תורה. כל ספר אני מבין את השם שלו. בראשית, אני מבין. זה ההתחלה, בראשית, כאילו בראשית ברא אלוקים, מבין. הספר השני נקרא ספר שמות. למה קוראים לזה שמות? מה קשור שמות? מה זה שמות? כתוב, נכון, בפסוק הראשון, ואלה שמות בני ישראל. וואו! בחרת המילה השנייה, כאילו, לא יודע, לא יודע, המילה השלישית, ישראל, ואלה שמות, לא, בני, ספר בני, חבל הזמן. למה שמות? מה קשור? זה לא כאילו, זה הספר של כל השמות, תמצא את עצמך שמה. נקודה ראשונה. נקודה שנייה, אתם תראו שדווקא בספר הזה, בהתחלה, אין בכלל שמות. למשל, כתוב ככה, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. מי זה האנונימי האלה? איש מבית לוי, אישה מבית לוי. מי אלה? זה אמרם ויוחבת. אמרם, אבא של משה רבנו, ויוחבת אמא שלו, זה הם. זה וילך איש מבית לוי, זה אמרם. עכשיו, אמרם לא היה איזה פספוסון סתם, כאילו מהשכונה פה, לא יודע מה. אמרם היה גדול הדור. זאת אומרת, הוא היה הסלב דאז. כאילו, כולם הכירו אותו. אמרם, ברור, מה? אז תגיד, וילך אמרם, ויפגש עם יוחבת, זה חתונת השנה היה. תבינו, יוחבת היא גם לא איזה אחת, כאילו, אסף אותה מה... היא הבת של לוי, היא הנכדה של יעקב אבינו. יש לה כבוד. אתה בת 130, בחורה צעירה. נו, אז בוא תסביר לי, אתה... לא, אתה יותר צעירה אז, אבל... אני שואל אותך שאלה, למה לא... תגיד את השמות שלהם! מה אתה מחביא כדי? ואז יש מילדות עבריות. פרעה גוזר גזרה, כל בן הילוד האות השליחו. היו שתי מילדות עבריות, אחת קראו לה שפרה, והשנייה פועה. זה השמות האמיתיים שלהם? לא. למה קוראים... מי זה שפרה ופועה? זה מרים ויוחבת. אופה יוחבת, היא ה... היא עוד פעם חוזרת לפה. היא והבת שלה מרים, זה המילדות העבריות. תגיד! מרים, היא יוכבת. שפרה, פועה. מה זה הכינויים האלה? למה קוראים לה שפרה? כי משפרת את הוולד. היא כאילו זאת שמנקה אותו, בסדר אותו. פועה זאת שהיא פועה. כאילו, מו, מו. היא עושה כאילו קולות לילד, ש... שלא נחמד, אתה יודע. תגיד את השמות שלהם! ואז נולד מושיען של ישראל, משה רבנו. איך קראו לו שהוא נולד? לא שמשו אותו מהמים, הוא משו אותו אחרי שלושה חודשים. מה קראו לו בינתיים? בוא נשאיר אותו, מה שיצא יצא. קראו לו שמות. חזרנו מהלו שמות. יקותיאל, אביגדור, טוביה, היה לו רשימה של שמות. אתה לא מכיר את השמות האלה. מי זה? מי זה טוביה? לא יודע, החולב. לא יודע. מי זה טוביה עכשיו? מי יקותיאל? מי זה אביגדור? איזה שמות הביאו לו? ליברמן, לא יודע. איזה שמות. משה נתנה לו בכלל בת פרעה, וגם אחרי שמשתתו מיור, גם כן איזה שם, מה קשור? משותו מיור, כמו דג, משותו, אז כאילו, שקראו לו פיש. פישל, אה? פישלזון, אה? מה זה פיש? מה זה משותו? אז מה עם משותו? מה קשור? איפה השמות? איפה השמות של החבר'ה פה, מה שנקרא? אלא זו הנקודה. תבינו שבעברו של כל עם כמעט, יש גיבורים כאלה, שעשו מהפכה לאומית, והביאו את העם הזה לאן שהם הגיעו. לאן שהוא הגיע. בתורה אין גיבורים. למה? עד כדי כך שיש לנו את הספר שמתאר לנו את כל יציאת מצרים, זה נקרא אגדה של פסח. השם של משה רבנו אפילו לא מופיע פעם אחת שם. פעם אחת. למה? כי בורא עולם מצאת לנו הרגשה, ביהדות אין גיבורים. גיבורי על, כביכול. כל אחד פה הוא גיבור. כל אחד פה זה השמות. יציאת מצרים לא הייתה לעם ישראל, הייתה לשמות. שמות של יעקב, אברהם, ספיר, ירדן וגודזילה, לא יודע מה. באמת, לכל אחד מאיתנו. ביהדות, הפריזמה היא על כל אחד ואחד מאיתנו. אין פה גיבורי על שכביכול, טוב, תשמע, הם מועמים מהעם, הם שמה למעלה. לא, גם אתה כזה. גם את כזאתי. ולכן אין שמות ספציפיים. אנחנו נקראים עם סגולה. מה זה עם סגולה? למה לא, אם את שואל אותי, תקרא לי עם יהלומים. עם זרקוניה, לא יודע מה. למה, מה זה סגולה? אתה יודע מה זה סגולה? אני אגיד לך. תאר לך עכשיו, הקש הזה, זה סגולה למציאת שידוך,
פרנסה וילדים בריאים וצדיקים. עכשיו, יכול להיות שהקש הזה, זה בכלל עשב של פרות. פרות אוכלות את זה. אתה לא היית משלם שקל על העשב הזה, אם לא היית יודע מה הערך שלו האמיתי. מה זה סגולה? סגולה זה לא יהלום. יהלום זה לא סגולה. זה יהלום, אחי. סגולה זה משהו שלא יודעים בעצם מה זה. זה נראה משהו רגיל. לא יודע מה, עשב, אבן מסוימת. אני לא יודע מה, משפט מסוים. של... משפט בפני עצמו אין ערך בכלל. מתי הוא מקבל ערך? כאשר מגלים לך מה עומד מאחורי הדבר הזה. הוא משהו חשוד, שמה, הקש הזה... הוא סגולה לפרנסה ולשידוכים וחבל הזמן, כאילו, אני מוכר אותה שם, 5,000 שקל. יפה. זאת אומרת, משהו שנראה חסר ערך, סגולה זה בעצם משהו שאתה מקנה לו ערך אחרי שאתה מבין מה, מה, מה הוא שווה באמת. אז עם ישראל זה עם סגולה. כביכול, מה, אנחנו לא שונים מכל אחד אחר, מכל העם, אני אוהב אתכם, אתם כאילו, אף אחד לא שונה פה, לא כאילו אתם יותר יפים, יותר, לא, אתם רגילים. אבל כל אחד פה הוא סגולה. יש בך משהו מיוחד, יש בך משהו מיוחד. ולכן מצד אחד, אני, כשיצאתי לעולם, מה שנקרא, פתאום יש חברה, ויש היררכיה בחברה, ויש חוקים, ואדם מרגיש קצת קורבן, כאילו מי אני, מה אני פה בכל החברה הזאת, קבעו לי איך לחיות, ככה עושים, וככה כולם עושים, וגם אני עשיתי את זה בהתחלה. אבל אני הולך לאיבוד לפעמים. בואו נספר לכם מה זה נקרא לאיבוד באמת. קרה לי מקרה השבוע. אני השבוע הייתי באילת. הייתי באילת. באתי כבר מיום חמישי, הייתי שם כמה ימים של הרצאות, הגעתי ביום חמישי, היה לי שם, מצד אחד התרגשתי מאוד, אני לא ידעתי, אבל ביום שישי היה תחרות שנקראת איסרמן. וזה איסרמן. יש תחרות טריאטלון, טריאטלון קלאסי, בסדר? שלושה ענפי ספורט, שחייה, אופניים, ריצה. יש איירון מן, זה כבר טריאטלון משודרג, בסדר? כבר הרבה יותר ארוך, יותר קשה. ועשו איסרמן. זה גם בארץ, ומקצים מאוד ארוכים. והסיום של כל המרוץ היה מול המלון שלי. כאילו, מתחת לאף שלי. שלא אני אספר לכם את זה, מה זה קשור אליכם? נגיד לכם. אני, בשלב מסוים, זה היה יום שישי. הם סיימו, לפחות המקצה הראשון, הם סיימו בסביבות השעה ככה, שתיים, משהו כזה. עכשיו, זה היה מול החדר שלי. אני, החדר שלי היה פונה ללגונה, והם היו פה. כאילו, הם סיימו את ה... ואני ראיתי אותם, והיו לי דמעות בעיניים. אני ממש התרגשתי. זה היה כזה מרגש, חבל לכם מה זה. עכשיו, אשתי ראה אותי, אמרתי, מה אתה בוכה? מה אתה בוכה? למה אני אספר לכם? כי בעברי, אני הייתי מתחרה טריאטלון, אוקיי? ואני הייתי כמה פעמים בטריאטלון אילת. אני נזכרתי בעצמי, כאילו. די! ואין לכם מושג, אני לא חשבתי שזה ישפיע עליי כך. חשבתי שאני כבר די, עברתי את הגיל, אוקיי? זה היה לפני למעלה מ-25 שנה עוד מעט. אז די, עברתי את הגיל. ואני אומר לכם, אני פרקתי כמו ילד קטן. ואמרתי לאשתי, אני עושה את זה עוד פעם. איפה נעלי ריצה שלי? אני רץ אחריהם. אז זה לא יאמין לך, אדם לא משתנה, כאילו איך זה... היה לי פלשים כאלה של ההורים שלי צועקים לי, כאילו באמת, איציק, בוא מפה, בוא מפה, כאילו, זה לא יאמן, איך זה... טוב, לא משנה, אבל לא זה הסיפור. טוב, הייתי שם בהרצאות, ועבדתי יחסית קשה, אני בבוקר, בערב, רץ מפה לשעה, ובסיסים, ועבדתי קשה. ויום ראשון היה לי יחסית יום קל. יום ראשון היה יחסית יום קל. יום ראשון היה לי הרצאה אחרי הצהריים, בבוקר הייתי חופשי. אז אמרתי לאשתי, יש לנו קבוצות בוואטסאפ כאלה, ואנחנו שולחים סרטונים. אמרתי לאשתי, בואו נלך לצלם את עצמנו. כאילו, צלמי אותי בכל מיני מקומות. יש לוקיישנים מעניינים באילת, בואו נחפש מקומות, צלמי אותי. אז אנחנו למלון הזה, למלון הזה, לנו קצת זמן, ובסוף אמרתי, בואו נלך לזה חוף ים שומם, שאין אף אחד, וצלמי אותי שם. כי לים זה נראה טוב. חיפשנו איזה חוף ים שאין אף אחד שם. עכשיו חורף באילת, אין באמת אנשים באילת, מאוד נחמד, סך הכל אווירה טובה. הלכתי איזה חוף, בסוף, בסוף, עוד רגע אני בטאבה שם, אתה יודע, אף אחד לא רואה אותי. אווירה נעימה, אמר לי אשתי בוא נעצור את האוטו, יאללה בוא נצטלם פה. אני מגיע לשם, וכל מה שאני עושה לא הולך לי. אני אומר, אוטו, צלמי אותי. אני נתקע בדיבור. אני הצלחתי כבר, הייתה רוח. אני הצטלמתי, אמרתי, תראי לי אשתי שנייה, לא כך, נו. התחלתי להתעצבן, לא, את חתכת לי, נו, באמת. כל מה שאני עושה לא הולך לי, זה לא יאמן. כאילו, מישהו נגדי פה, אוקיי? די, עזוב אותי, כאילו.
אני לא מבין מה רוצים ממני, ואני עצבני כבר, אני אומר, אוף, מה אני צריך את הוואטסאפים האלה? שקל אני לא מקבל על זה. לא, התחלתי ל... לא, מה אף אחד לא משנה, מה אני צריך את הדברים? מה אני צריך, סליחה, מה קרה? התחלתי באמת להתעצבן, לא יודעת, מה קורה פה? ואני 20 דקות עקוב במקום הזה, שתבינו, אני כל פעם הייתי, עשיתי 2 דקות והלכתי, מה קרה? טוב, בשלב הזה באתי אשתי, בוא נחתוך פה, אין פה אווירה טובה, אני לא יודע מה, בוא נלך. הלכנו למלון, הלכתי למלון, והתארגנתי להרצאה, היה לי איזה שעה, שעה וחצי לפני כן, ואני, טוב, מוכן להרצאה, פתאום מישהו מדברות מקדקד לי. תצל, תצל. עכשיו אמרתי, אני לא, אין לי כוח, אין לי כוח. אני כבר יודע מה, רוצה ממני, בוא, יש פה שבעה וזה, בוא, שנייה, אין לי כוח, חלף, אוקיי. אני לא, לא הולך שום רצות, כבר די, אני עייף. אמרתי, אני לא, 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 לא. טוב, קדקד, קדקד. טוב, 5 דקות לפני הרצאה, אמרתי, אני אענה לו. אני אענה לו, כי עכשיו אני 5 דקות לפני הרצאה, הוא לא יכול לתקוע לי שום דבר כבר, זהו, אני... אני כבר בהרצאה, מה יש לך? חבש לי קדושות לפני כן. טוב, אני עונה, אני עונה. ואז אמר לי... פאנקר, מה אני עונה? בסדר. אמר לי, תגיד, אתה באילת? עכשיו לא גיליתי אף אחד. לכם אני מגלה עכשיו, מה אכפה לי, זה אחרי מעשה. אמר לו, כן? מה, היית בים? אתה עוקב אחריי? תגיד לי, אתה עוקב אחריי? זאת אומרת, הלכת לחוף שומם? חוף שומם הלכת? מה תגיד, זה אח הגדול פה? כאילו, רד מני, רד מני, מה אתה רוצה לי? זכותי, מה קרה לי? אני עובד אצל אבא שלך, כאילו, צא לי מהנשמה, אתם עוקבים אחריי, זה, תאמין לי, פפרצי. ואז אמר לי, תקשיב טוב, פאנגר, יש לי, אני כולי צמרמורת, אומר לי, אני כולי צמרמורת, אתה חייב לשמוע את זה, תקשיב טוב. אומר, אתה הצטלמת שם, נכון, הצטלמת? והוא אומר, הגיעה בחורה, שעברה תקופה ממש קשה. ממש קשה, אבל. והיא רואה, הידברות, רואה אותך ועוד כמה, אתה יודע, היא... והיא הייתה מרוסקת. הייתה מרוסקת והחליטה לשים קץ לחייה. לקחה כדורים, קופסה, והלכה, אמרה לך לחוף ים שומם, אף אחד לא יהיה שם, ואני לוקחת את הכדורים, ופה תהיה קבורתי. היא אומרת, היא מתבצרת בחוף, כאילו מסתדרת, כאילו זה הקבר, זה ה... אוקיי? עם הכדורים, פתאום מי מגיע? שלום! מה הוא עושה פה? גם למותים שם בשקט! עכשיו, אני לא ראיתי אותה, אני בכלל לא יודע, אני עם אשתי כאילו נצלמין, עכשיו, אני מדבר, כאילו, אני נותן דרשות, כאילו, שומעים כל הדגים, כל הצדפים. וגם הבחורה, גם הבחורה. היא שומעת מה שאני מדבר, כאילו, למצלמה. היא החליטה שאם בורא עולם הביא לה את פאנגר עד לשם, כאילו, אלוקים רוצה אותה. היא התקשרה לאשתו של הפעיל הזה, דיברה איתה שעה וחצי, שפכה את כל מה שהיה לה ללב, והחליטה שהיא חוזרת לעצמה והכל יהיה בסדר. אמרה, אני מתקשר אליך, רק תראה, כאילו, איך בורא עולם מסובב דברים. עכשיו, אני בכלל לא ידעתי, אני כאילו בחוף הים, שום דבר לא הולך לי, תאמין לי. עכשיו, למה בשבילי זה היה מיוחד? בשבילי זה היה מיוחד כי אמרתי לכם שיש לי דבר שנקרא עשירי קודש, אמרתם שאני כל 10 ימים, בלי נדר מראש שנה, עושה משהו טוב. עכשיו, היום, אני שכחתי מזה, כאילו, לא שכחתי, אבל פעם אחרונה זה היום חמישי, ומרוב האילת וזה והבלגן, וכאילו, הישראמן, אז מההתרגשות שכחתי לגמרי שיום ראשון היה לי עשירי קודש. ומתי הייתה בים? יום ראשון, יפה מאוד. שם סובב לי, יאללה, יאללה, שאני אעשה משהו טוב. למה אני אומר לכם את זה? משתי סיבות, סיבה אחת. אתה רואה שלא הולך לך במקום אחד, אתה לא מבין מה השם רוצה ממך, ולמה קורה לי את זה, ולמה אני כזה קורבן לכל מה שקורה כביכול בעולם, אבל משהו טוב יצא מזה, בסדר? משהו טוב יצא מזה. ואתה אפילו לא תדע מזה אולי יום אחד. אתה אף פעם לא תדע מזה. אבל מישהו פתאום מתחזק, ומישהו פתאום עשה משהו טוב, ואתה לא יכול לדעת שום דבר, מצד אחד. מצד שני, אדם צריך להבין שהוא כן בא פה להשתנות. הוא בא להשתנות. ולכן מה שקורה בשלב השני, אחרי שאני מבין שאני אמן, כאילו, אני ילד טוב, אני אלך מה שכולם עושים, ואני בדת, ואני בחברה, ואני אעשה מה שצריך. אבל פתאום יש תופעה שהיא לא קורית לכל אחד, היא תופעה מעניינת, אני רוצה לעמוד אליה, היא תופעה מצד מסוכנת, מצד שני אבל מעניינת. פתאום אתה מתחיל לתהות על קנקנה של המסגרת. מי אמר? בסדר, כולם? מי אמר? אמרו לי ככה, חינכו אותי ככה? מי אמר? כאילו, סטיב ג'ובס אמר פעם משפט יפה על הנקודה הזאת, והוא אמר שבשלב מסוים אתה מגלה שמי שקבע את החוקים
זה לא אנשים יותר חכמים ממך, וגם לא יותר צדיקים ממך, מה שנקרא. פתאום אתה מרגיש כאילו, סליחה, למה שאני אתבטא למערכת? מי זה המערכת? מי בכלל? מי בכלל? כאילו, תמיד, פתאום אתה מקבל איזשהו התפקחות כזאת, סתם, לא, אני לא בא לדבר משהו לא טוב על מישהו, אבל נגיד, לא יודע מה, פעם בשבילן זה היה כאילו הממשלה, החברה, המורים, ההורים, תמיד זה היה אוטוריטה כזאת. יש משנה במסכת סוטה, שהמשנה הזאת אומרת על עקבת את המשיכה התקופה האחרונה בכרונולוגיה היהודית, היא מביאה כמה סימנים לתקופה הזאת, זה סימנים מפחידים, אבל תנסו להבין אותם. סימן אחד זה חוצפה יסגה. בעקבת את המשיכה אומרת, המשנה שמה, חוצפה יסגה. מה זה חוצפה יסגה? בשלום הזה אני אומר, כאילו למה מי אמר? בסדר. תופעה לחוצפה יסגה, בן קם באביב. מה זאת אומרת, בן קם באביב? פעם אבא היה מציאות, אבא אמר לי, אבא אמר. בשלום הזה אומר, מי זה אבא? כי חס ושלום, לא שאני, הרגשה מסוימת שאני מרגיש כאילו בסדר, אבא שלי. אני פעם הסתכלתי על אבא שלי כאילו ככה, נגיד, ופתאום אתה מרגיש שאבא שלי, כאילו, אני יכול ללמד אותו, כאילו, מה, מי זה אבא שלי, חס ושלום, אבל הרעיון. קלה קמה בחמותה, אומרת המשנה. עוד פעם, קלה צעירה, עם כל הכבוד לה, לפני דקה עם הטיטול והחלב והשפתיים, היא אומרת לחמותה, כאילו, יאללה, יאללה, לא, את אל תלמדי אותי, בסדר? לא, אני רוצה ללמד לך מרום גילי וניסיוני. ואת אומרת, בואי נראה את הניסיון שלך, תקשיבי, אני נשואה לבן שלך, בסדר? זה התוצאות שלך, לא שלי. ממך אני לא אוכל לקבל. פתאום אתה רואה, הגולם קם על יוצרו. פתאום אתה רואה שהחברה, או אנשים מהחברה, באים ופורצים דרך, העם, דורש, צדק חברתי. כאילו פתאום, אתה כאילו, רגע, רגע, שנייה, מי אמר? מי אמר שזה, שככה צריך להיות? רגע, אני... ופתאום מה שקורה לך, שזה מערער לך מאות היציבות. כי פתאום, למי להאמין? ואתה שומע מושג של פייק ניוז. כאילו, גם הניוז זה כבר פייק, כאילו. אז מה האמת? מה האמת? שזה יכול לקרות לכל חברה, אתה תראה גם החברה הדתית. היה פעם אוטוריטה שקראו לה הרב עובדיה, זיכרונו לברכה. כולם הלכו בדרך, הרב אמר, הרב אמר. הרב נפטר, פתאום, כמו פטריות אחרי הגשם, אוקיי, עכשיו הולך עם הרב הזה. כן, אבל למה שלך, אני עושה עם הרב שלי, ואחד עם הרב שלו, ואז מפלגה כזאת, מפלגה כזאת. עכשיו, זה לא, זה לא משהו רע בהכרח, אבל תבינו מה קורה, פתאום, כאילו, בסדר, מי אמר? מי אמר ש... אצל אשכנזים אותו דבר, הרב אלישיב נפטר. בסדר, עד שהוא היה, אז כולם ככה. נפטר הרב אלישיב, אוקיי, מי אמר? אני רוצה, מה שאני רוצה עכשיו. אני אעשה ככה, ואז אתה פתאום את הדור הצעיר, כאילו, מתהפך על הדור המבוגר. אתם לא תקבלו לנו מה לעשות, אתם לא תקבלו מה, מה, מה להחליט. עכשיו, זו תופעה לפעמים מבורכת בהתקדמות בחברה. כי אם את החברה ככה מתקדמת, החברה ככה משתפרת, טוב, זה זכותי להרער על באמת מי אמר. אבל פה אנחנו לפעמים נופלים במצב שאני כבר לא מאמין לאף אחד, ואז אין לי עוגן, אין לי במה להיאחז. אם פעם היה לי אידיאולוגיה, לא משנה מה, היה לו ציונות, היה לו קומוניזם, היה לו את הקיבוץ, היה לו את הערכים של תנועת נוער, פתאום כאילו, מי אמר? בסדר, קיבוץ, מי אמר? בא לי תל אביב. פתאום אני מערער ומהרהר על כל מה שקיבלתי. ואז אני נמצא לבד במערכת. ופה יש בעיה. לכן, על פי היהדות, מצד אחד יש בזה משהו חיובי, שוב פעם, אני רוצה לפרוץ דרך, כי אני רוצה להשתנות בחיים. הדבר הזה הוא מצוין לגבי עצמי. הלוואי ואני אסתכל על עצמי ככה. אוקיי, מי אמר עליי? מי אמר שאני דפוק? מי אמר שאני תלמיד לא טוב? מה, בגלל שהמורים אמרו לי? בגלל שבחברה אני לא הכי מוצלח? בסדר, אולי אני לא הכי מוצלח במתמטיקה. אולי אני יותר טוב באומנות? כל אחד מאיתנו יש לו איזה תחום שמיוחד בו. אם אני אתהה על הקנקן של עצמי, זה יהיה טוב, זה אין לי בעיה. אבל ברגע שאני תוהה על החברה כולה, אני מאבד פה משהו. ולמה אני אומר את זה? מכיוון שהיהדות כן דוגלת בענווה. אז כן לקבל, כן להתקדם, אבל אל תבעט. בוא נגיד, קוראים לזה שאל תירק לבאר ששתית ממנה. דוגמה למשל, המדרש מביא, אני אקח את המדרש, איזה את המדרש מעניין סתם שיכול לחנך אותם קצת. המדרש מספר על עם ישראל שהוא בשלב מסוים נמצא במדבר, והוא אומר לקדוש ברוך הוא כאילו, היש השם בקרבנו? כאילו איפה אלוקים? איפה אלוקים? אמר הקדוש ברוך הוא, חייכם הרני מודיע לכם. אלוקים אומר, אתה שואל איפה אלוקים? אין בעיה. בוא אליו עכשיו. מה זאת אומרת? משל, למה הדבר דומה? לבן שהיה רוכב על כתף אביו. היה בן שאבא שלו לקח אותו על הכתפיים. לא עושה קמח. על הכתפיים, כמו... שמחת תורה סטייל. מכירים?
לא אבו יויו, אבו יויו נראה לי זה סכמח, לא? כן. סכמח משודרג. הבן היה רוכב על כתף אביו, והיה רואה חפץ. הילד יושב על כתף של אבא שלו, והילד רואה חפץ. הוא אומר לאבא, אבא תביא לי את החפץ הזה, אבא תביא לי את הכדור הזה. עכשיו אבא, אבא טוב, הבן על הכתפיים שלו, הוא מביא לו את זה. עכשיו איך אבא יכול להביא לו את זה? הוא לא יכול להתכופף כי הילד יעוף, נכון? אז אבא כאילו, רק שנייה, הנה, בבקשה. והוא מביא לו את זה. ממשיך ללכת, פעם שנייה קורה. אבא, שמע, זה עת יפה, תביא לי אותו. אבא, עוד פעם, טוב, הנה, שנייה, מביא לו אותו. ככה פעם שנייה ושלישית, אומר המדרש. האבא עושה מה שהבן אומר לו. פעם ראשונה, שנייה ושלישית. רואה אדם אחד, ואז הילד ראה אדם אחד. אמר לו, ראית את אבי? תקשיבו, הוא רוכב עליו. הוא רואה בן אדם, ראית את אבא שלי אולי? אמר לו, אביו, אתה רחוב על כתפיי. וכל מה שתבקש, אני לוקח לך, אני מביא לך מה שאתה רוצה. ואתה אומר, ראית את אבי? השליחו מכתפו, זרקת אותו, כאילו, לא, לא ממש ככה, אבל כאילו, מהשיער, סתם. השליחו מכתפו, בא כלב ונשכו, אוקיי? ככה, כשהיו בני ישראל שיצאו ממצרים, הקיפן ענני כבוד, יצאת ממצרים, חביב שתהיה לך, ענני כבוד, ביקשו לחם, הוריד להם את המן, ביקשו לבשר, קיבלו סלב, ענם הכל, הכל. ואתם אומרים, היש השם אלוקים, איך אמרתי את זה? היש השם בקרבנו עין? בא המלאק ונשכו. למה אני אומר את זה? מה זה קשור אלינו? כל אחד מאיתנו, אם אני רוצה להתקדם בחיים, וטוב לפרוץ דרך, טוב כביכול לשאול שאלות מי אמר, לגבי עצמי, לגבי הכל, אל תירק לבאר שתתאמן המים. וזו נקודה מאוד חשובה עבורנו, מכיוון שאני מרבה לדבר על זה, אבל כל אחד מאיתנו מקבל הרבה טובות מהרבה מאוד אנשים. מהרבה מאוד אנשים, בפרט הקרובים לנו, הורים, אישה, בעל, ילדים, וכן הלאה. גם אם אתה מחליט שהדרך של ההורים שלך או הדרך של החברה היא לא הכי נכונה, אל תירק לבאר שמנה שתית המים. כי מי שהביא אותך עד עכשיו זה זה. וזו נקודה מאוד חשובה מכיוון שמצד אחד אני לא רוצה לעצור את עצמי. אני רוצה כן להגיע לדרגה השלישית שהיא הדרגה של השליחות. מה זה הדרגה של שליחות? בסרט המטריקס, לא שראיתי אותו, אבל יש שני כדורים. כדור כחול וכדור אדום. והרעיון הוא, כשאתה בא לבן אדם, איזה כדור אתה רוצה. אם אתה לוקח כדור כחול, אתה נשאר במציאות של עצמך. אתה לוקח כדור אדום, אתה תפתח את העיניים למציאות חדשה, לאמת באמת אבל. אתה רוצה לקחת כדור? אנשים לוקחים ו... אוקיי? עולם אחר. מישהו לקח את הרעיון ואמר, בוא ננסה את זה בפועל. עשה שני כדורים, כדור כחול, כדור אדום. ובא לאנשים, איזה כדור אתה רוצה? אם אתה לוקח כדור כחול, אתה נשאר כרגיל, הכל יהיה בסדר. אתה לוקח כדור אדום, אתה מתעורר למציאות אחרת לגמרי. בוא כך. עכשיו, בכדור אין כלום, בסדר? זה טיק טק, קוראים לזה. אין בזה כלום, סתם כדור. והוא הביא את המחקר, אני ראיתי את התוצאות, הדברים מזעזעים. אנשים לקחו כדורים והשתנו. וואו. יו, אני לא מאמין, כאילו, אני רואה אחרת את הדברים. עכשיו, לפני שלוקחים את הכדור, צריכים לעשות שני דברים. אחרי זה ניתן לכם כדורים, תחכו. סתם, לא. לפני שאתה לוקח כדור, אתה צריך להגיד למה אתה רוצה לקחת את הכדור. זאת אומרת, לא סתם, לא לקחת כדור סתם. מה היית רוצה לעשות? מה היית רוצה שיהיה לך בחיים שכרגע עדיין אין לך? אתה צריך מאוד מאוד מדויק, מה אתה רוצה בחיים שלך? אתה לוקח את הכדור? ותשאל את עצמך לא רק מה אתה רוצה שיהיה בחיים שלך, אלא למה אתה רוצה את זה? למה אתה רוצה את זה? הלמה הוא עוד יותר חשוב מאשר המה, בסדר? אדם רוצה כסף. למה אתה רוצה כסף? אבל באמת, אולי שיעריך אותך, אולי שתרגיש ביטחון. למה? אז אני רוצה את הלמה, פחות את המה. ואז, מתי החלטת שזה מה שאתה רוצה בחיים? כסף, זוגיות, פרנסה, קריירה. קח את הכדור ותתחיל להתקדם לכיוון הזה. ואנשים עשו שינויים מדהימים. עכשיו, המחקר היה, מה, אבל זה שטויות. והם ידעו שזה שטויות. זה לא ש... זה סגולה. קח את זה! אני אדפוק לך בראש שלוש פעמים, ואתה הופך להיות סינדרלה. אנשים ידעו שזה שטות, אבל זה השפיע עליהם. שלוש סיבות הם אמרו. סיבה אחת, בתת מודע שלנו, כדור
משפיע. אין כדור שלא משפיע. לקחת, זה עושה משהו. א', ב', כדור זה על חזור. אם לקחת כדור, אתה לא יכול להוציא אותו. אם אני אומר, בא לי לנסוע לחרמון, אני, האמת שלא, כבר לא בא לי. אז ויתרתי, אני מבטל את הכל. לקחת כדור, אתה לא יכול להחזיר את הזמן אחורה. זהו. הדבר השלישי, המודעות שלך בפנים. אם אני עושה את זה עכשיו לעצמי, לבחור מה אני באמת רוצה בחיים שלי. אם אני תחשב כדור, על מה הייתם עושים את זה? מה השליחות שלכם בחיים צריכה להיות? כי אחרי קריירה, ואחרי כסף, ואחרי, למה? תהפוך את החיים שלך, וזו הדרגה השלישית ביהדות, אם אתה רוצה לפרוץ דרך, תשאל את עצמך מה השליחות שלך. מה אני יכול לעשות את העולם טוב יותר עם האפשרויות האלה שלי? וזו נקודה מאוד חשובה, כי היא משנה את התמונה לגמרי. היה פעם איזה מורה זקן, ששלח את שני התלמידים שלו להביא עלים יבשים מהיער. אבל התנאי היה עלים יבשים שאף אחד לא משתמש בהם. אף אחד. הם הגיעו ליער, ובשלב מסוים הם רואים עלים יבשים, באים לקחת, היה שם איזה חקלאי, אמר להם, חבר'ה, זה שלי, זה שלי. אני צריך את זה, אני שורף את זה, אני משתמש בזה כדשן, אל תיגעו בזה. טוב, נכנסו יותר ליער. ראו נשים, אוספות עלים יבשים. פתאום שאנחנו ניקח, אמרו, לא, אנחנו צריכות את העלים היבשים האלה. אנחנו מחברות אותם ביחד, וזה צלחות של מזון. ואנחנו גם קצת שורפות את זה, כדי שזה יהיה לנו חימום קצת להאכיל את הילדים שלנו. נכנסו פנימה, ראו עוד עלי יבש, באו לקחת אותו, ציפור ירדה. לקחה את עלי היבש ועלתה לקן שלה לעץ. הם אמרו שאפילו עלי יבש, הם לא צריכים למצוא אחד שאף אחד לא משתמש בו. הם חזרו חזרה ואז ראו עלי יבש שצף על המים. הם באו לקחת אותו. איך שהם באים לקחת אותו, הם ראו שתי נמלים ששתות על העלי היבש הזה. הם משתמשות בו. אז הם חזרו לרבי שלהם, אמרו לו, הרב, תקשיב, אין, לא מצאנו אפילו עלי יבש אחד שאפשר לקחת אותו. כל דבר, משהו, משתמשים בו. אמרו לו, הרב, זה השיעור שרציתי שתלמדו. אפילו אדם מרגיש שהוא עלי יבש, כאילו מה, אין מה לעשות איתי, אין מה לעשות איתי. זה לא נכון. יש מה לעשות עם כל אחד ואחד מאיתנו, והשאלה היא למי אני יכול לעזור, למי אני יכול להועיל, מה שנקרא. למה אני אומר את זה? כי היהדות מאמינה בשיקום. זה מה שאני רוצה שאנחנו נפנים. יש פרשה בתורה שנקראת פרשת משפטים, והפרשה מתחילה עם אדם שהוא עבד עברי. מה זה עבד עברי? זה אדם שהוא גנב, אבל גנב נבח. לא גנב והסתדר בחיים, הוא גנב, נתפס בגנבתו, ואין לו להחזיר את הכסף. אפילו מי שגנב צריך להחזיר את הכסף. אפילו יש לו עונש של כנס, כפול, הוא צריך לשלם. נו, הוא גנב, אין לו את הכסף. מה עושים איתו? על פי התורה הוא נמכר לעבד. תקשיבו טוב. אבל לא עבד מצרים סטייל. כאילו, סוף תעבוד יחד, תקחת. עבד, חזן אומרים, הגמרא אומרת, קנה לו עבד, קנה לו אדון. מה זאת אומרת? יש לו תנאים סוציאליים הכי טובים בעולם. למשל, במידה ויש קרית אחת בבית, מי ישן עליה, האדון או העבד? העבד. העבד מקבל את הקרית. במידה והוא נשוי, האדון צריך לפרנס גם את אשתו. הוא בא כאילו עם כל המשפחה. היהדות לא דוגלת בכלא. למה? מה יקרה אם אני תופס גנב, שם אותו בכלא? איך הוא יצא אחרי איקס שנים? בדיוק. משודרג, בקי בתחום. אפילו ההרתעה זה לא גורם, מכיוון שאני אומר לכם מראש, אני מרצה הרבה בכלא, אני אומר לכם, לא מניסיון אישי, אבל... בכלא, אני אומר לכם מפורש. לפני שנכנסת לכלא, זה הרבה יותר מפחיד מאשר אחרי שאתה בכלא. אחרי שאתה בכלא, בסדר, זה כלא. אחד אמר לי, זה כמו מילואים. תבין, אני חוזר לחבר'ה, מה אני? יש פה חבר'ה שעו כל החיים, אחי, מעניין לי מה קורה. בהתחלה זה מפחיד, אחי, מה יהיה בכלא, כולי עברייני, יעשו לי כל מיני דברים מפחידים. זה לא... יפה. היהדות לא מאמינה בכלא. לא מאמינה בדבר הזה. ומה היהדות מאמינה? בשיקום. ואז מה עושים לגנב הזה? הוא צריך, מה שנקרא, עבודות שירות. הוא הולך למשפחה שמוכנה לקבל אותו. אני לא יודע מה איתכם. מישהו היה מוכן, כאילו, בעזרת השם, ברור. להסיק אצלך בבית, כאילו, גנב, שהוא גנב, אתה מבין? ואתה משאיר אותו לבד אצלך בבית, והוא העבד שלך. כאילו, הוא בקיא בכל המכמנים של הבית, הוא יודע הכל. והוא חי איתך, חי איתך בבית. נו, אתה מוכן? אולי כן, בעזרת השם. למה אני אומר את זה? כי תסכים לי שתהיה משפחה מיוחדת? התורה רוצה שתיקח דוגמה. בוא, תחיה אצלם בבית, תראה איך מתנהגים, איך האבא מתנהג, איך האמא מתנהגת, איך הילדים מתנהגים. כי היהדות אומרת שאם אני מתנהג לא טוב, כנראה ראיתי דברים לא טובים, זה הכל. אני לא אדם לא טוב. אני לא אדם לא טוב.
אני ראיתי את דברים לא טובים, קיבלתי השפעות לא טובות. אם אני אראה דוגמה אחרת, אולי אני אתנהג אחרת. אז קודם כל אני אחפש לעצמי דמויות כן להעריך אותם, כן להריץ אותם ברמה, לא כאילו אני מעריץ שחקן כדורגל, או בלי לפגוע באף אחד, כן, זמר, יואו! זמר, אני נהנה מהמוזיקה שלו, אני לא מעריץ אותו, אני לא מכיר אותו, אולי הוא מושחת מבחינת האישיות שלו, לא יודע מי הוא. אני מעריך, אני נהנה מהמוזיקה שלו, נהנה מהיכולות הכדורגל שלו. אני רוצה דמויות להעריך כבני אדם. תכונות אופי, התנהגויות. למה אני אומר את זה? כי אני מניסיוני בחיים שלי, היה לי דמויות שהערכתי, אפילו הרצתי במסוימת, ופתאום אתה מתאכזב. אתה מגלה שהם גם בני אדם. והם גם יש להם פלטות, מה שנקרא. מה אתה עושה שזה קורה? מה קורה שאתה רואה את הבן אדם שאתה הערכת אותו, הרצת אותו אפילו, פתאום אתה רואה אותו עושה שטות, עושה איזה משהו שאתה אומר, מה, אני לא הייתי עושה את זה. אז הוא עשה את זה. אז מה קורה? פה אני אומר את זה לכל אחד מאיתנו, אנחנו צריכים לזכור שגם אם אדם יהיה הכי מושלם בעולם, הוא בן אדם. וכבני אדם אנחנו עושים טעויות. וכבני אדם אנחנו נעשה שגיאות, והחוכמה היא להבין אבל, שתן לו הזדמנות נוספת. תן לו הזדמנות נוספת. ואתם תראו שזה יהיה לכם בחיים שלכם. כי כל אחד מאיתנו פתאום תורא אנשים שאתה לא צריך להרצת אותם, או אפילו אשתך, בעלך. פתאום הוא עשה טעות. עשה טעות. והיא תפסה אותו בטעות שלו. לא משנה, הוא תפס, כל אחד מאיתנו עושה טעויות. איך אני יכול, די, הוא נמחק בעיניי. אבל די, נמחק בעיניי. זה לא נכון. כי כל אחד מאיתנו עושה טעויות. תנסה להיכנס לנעליים שלו, לנסות להבין מה גרם לו לעשות את הדבר הזה. איך אני יכול לעזור לו להשתקם מזה. לתת לו את ההזדמנות לפתוח דף חדש, כי גם זה מה שהייתי רוצה שיעשו איתי. כל אחד מאיתנו רוצה את זה. אז איך עושים את זה? תראו, שלחו לי סיפור, אולי אתם מכירים את זה. לפני הרבה מאוד שנים בארצות הברית. היה בן אדם, אני לא אגיד את השם שלו, נגיד את השם שלו בסוף. גיל 5, משפחה ממוצעת בארצות הברית, מעמד הביניים, מה שנקרא. אבא שלו חקלאי, עובד קשה, יום אחד אבא שלו חוזר הביתה, שהוא היה בן 5, עם כאבים נוראים, מתקשרים לרופא פעמיים, והוא רואה שאמא שלו מתחילה לבכות. הוא אמר, פעם ראשונה שהוא ראה את אמא שלו בוכה. עכשיו, לילד זה מאוד קשה. ההורים בשבילנו זה משהו ענק כזה, והוא ראה את אמא שלו בוכה. באותו יום אבא שלו נפטר. הוא נפטר. הוא התייתם מאב בגיל 5, אמא שלו התחילה לעבוד בכל עבודות מזדמנות כאלה, והתחילה לתפור בגדים, ועבדה במפעל, במרחק של 3 מייל מהבית שלהם, והוא התחיל לטפל באחים שלו הקטנים יותר, כבר מגיל 7, לא היה לו ברירה. הוא התחיל לבשל, בגיל 10 עפה את הלחם הראשון בחייו. פעם ראשונה עפה הלחם, כל כך התלהב, אמר אני חייב להראות את זה לאמא שלי. הוא לקח את הילדים שלו, את הילדים, את האחים שלו הקטנים, הלכו 3 מייל, זה 4.8 קילומטר פחות או יותר, עד למפעל שלהם הדרך השדות, להראות לאמא את הפיסת לחם שהוא עפה. הוא מגיע למפעל של אמא, מחפש את אמא שלו, צועק, אמא, אמא, אז מלא, מלא עובדים. אמא שלו ראה אותו, אומר לה, אמא, אני אפיתי לחם, לוקחת, מחבקת אותו, מנשקת אותו, מרגש. יפה. כך הוא התחיל לגדול. הוא עזב את בית ספר בגיל באמצע לימודים, כי הוא היה צריך לפנס את המשפחה. התחיל לעבוד בכל מיני עבודות מזדמנות, החליף עבודה כזאת, עבודה כזאת, גיל 18 מצא את אהבת חייו, התחתן, נולדו לו 3 ילדים. עד שיום אחד מפטרים אותו מהעבודה. מפטרים אותו מהעבודה, הוא חוזר הביתה, הוא רואה גם מכתב על השולחן, אשתו החליטה לעזוב אותו. אני לא יכול לחיות עם גבר שהוא לא יכול לפרנס מינימלי אפילו. זה לא מתאים לי, לקחת הילדים, עזבה אותו. עכשיו, במכה הראשונה זה הפיתורים, מכה השנייה אשתו, תודה רבה, שלום לישראל. ממשיך לחפש עבודה, עובר מעבודה אחת לפסי רכבת לעוד משהו, החליף 10 עבודות. עד שבגיל 30 התחיל קצת להתבסס, הוא עסק בענייני שייט, אונייה קנה, אוניית קרוז כזאת, אבל לא קרוז מהאלה שאנחנו מכירים היום של עיר שלמה בתוך הזה, משהו קטן כזה של דייגים אפילו מצילים. התחיל להתפרנס יפה, התחיל להתפרנס יפה, מחה את האונייה, מה אני הולך לגדול יותר, וקנה חברה של אששיות כאלה, של נפט. כאילו אני אעשה מזה, הון עתק, באמת הסתדר יפה, ופתאום פתחו המפעל של נורות חשמל כאלה, כל הביזנס שלו הלך פרש. סגר את המפעל, ירד חזרה לאפס. טוב, הבן אדם מחפש עוד עבודות, ניסה, חזר בטרמפים, רכב יפה עוצר לו, הוא נוסע איתו בדרך, מספר לו את כל הסיפור של חייו, שהוא מחפש עבודה, אין לו כלום וכן הלאה. אומר לו, הבעל הרכב זה היה סטנפורד אויל, חברה של דלק ונפט.
אומר לו, בעל הרכב, אתה רוצה לנהל חברת תחנת דלק? אומר, בשמחה, למה לא? אין לו שום ניסיון, קופץ למים, מתחיל לנהל תחנת דלק. היא מוכרת יותר מכל תחנה אחרת. עד שאנחנו מכירים את זה, היום כל תחנת דלק יש לה חנות נוחות כזאת. הוא אומר, אנשים באים לאכול, האנשים באים לתדלק, רוצים לאכול משהו. נפתח להם חנות קטנה. פתח להם ילו, מנטה, מה יש לנו עוד שאני לא אעשה פרסומת, לא... מה נשאר? דורלון, דורלון. סונול. מה, לא כל אחד דלק בעולם. יש להם גם חנויות סונול? בסדר, בסדר, שלא יהיה בלגן. פס גז? לא, זה... מה יש לפס? מנטה? לא, קיצור. ילו, אמרתי, עז. סתם. בקיצור, והצליח יפה, הצליח יפה. הנה, עלה על הפסים הטובים, ברוך השם הוא מסודר, והוא רואה שזה אין להם מקום לשבת, אז הוא קנה מוטל קטן, הפך אותו למסעדה, 140 מקומות, פוף, מתחיל להרוויח, ובגדול. זהו, הגיע, חבר'ה, אני מסודר. מסודר. ובגיל 63, פתאום בנו הייווי חדש, כביש ענק, כולם עברו לשם, אף אחד לא עובר במוטל שלו, אף אחד לא עוצר בתחנת דלק, הבן אדם מתרושש לגמרי. מוכר את זה בגרושים, הולך, עובר לגור ברכב שלו למשך שנתיים. תבין מאיפה או לאן? גיל 65, מנסה למכור, לבא 87 דולר מחבר, והתחיל לעבור בין מסעדות, למכור רספי, כאילו, מתכון, מתכונים, כן, מתכונים. התחיל למכור מתכונים, אולי מישהו ירצה, אולי מישהו ככה יתלהב מה... המתכון שלו, כולם דוחים אותו. הוא אומר לכם, אתה בן 65, אבא לי. סע הביתה. חלס, אתה סיימת את הקריירה שלך, מה שנקרא. מה יצא ממך? הוא אומר, לך הביתה. והוא ממשיך, מחפש, עד שבסוף מסעדה אחת הייתה מוכנה לנסות. ופה התחיל להצליח. המתכון שלו התחיל לעוף. המדם יש לו כבר רשת של 20,000 מסעדות. KFC זה נקרא, Kentucky Fried Chicken. מה? כן, שם של הבן אדם, קונלל סנדרס, הבן אדם שעשה היסטוריה מבחינתו. ואני, ששמעתי את הסיפור הזה, אמרתי כאילו, מעלה. נזכר מאוחר קצת, סתם לא. שלושה דברים לקחתי מהסיפור הזה, באמת, שלחו לי את זה, שלחו לי סיוטון עליו, האוטוביוגרפיה שלו. שלושה דברים לקחתי לעצמי. האחד, אף פעם אל תתייאש. דבר שני, תמיד להתקדם קדימה. תמיד להתקדם קדימה. והדבר השלישי שלקחתי, שבסוף כל חושך יש אור. יקיריי, זה מה שאנחנו צריכים להפנים. לא להתייאש, תמיד להמשיך קדימה, ובסוף כל חושך מגיע אור. ואם אני נותן לכם עכשיו כדור אדום כזה, אפילו הוא שדרג את זה, הוא עשה כדור סגול. למה כדור סגול הוא אמר? כיוון שלא שתתעורר במציאות אחרת, להישאר במציאות שלנו, אבל עם עיניים אחרות. מה היית מבקש? מה היית רוצה ולמה? אם תדע מה אתה רוצה ולמה אתה רוצה את זה, תקום מחר בבוקר ותעשה צעד אחד קטן לקראת היעד הזה. ואם תרצו, כמו זה לפניי, אין זו אגדה. שנזכה ככה לחיות, אמן כן ירצה. תודה רבה, שבהצלחה.